כמה זה חשוב להצביע. אנשים לא מבינים, אבל לפעמים כל קול קובע. כל קול קובע. תבינו, ההצבעה שלכם יכולה לשנות את העתיד. ההצבעה שלכם יכולה לשנות חיים. תצביעו, בסוף זה חיים של אנשים. תצביעו, תצביעו. כשאתם לא מצביעים, זה משפיע על החיים של אנשים. ההצבעה שלכם חשובה. תצביעו. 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 כל קול קובע. כל קול קובע. להצביע לריאליטי זה נחמד, אבל לא באמת ישנה לכם את החיים. ב-30 באוקטובר, צעירי ישראל יוצאים להצביע בבחירות המקומיות על כל מה שחשוב להם. נראה לי אני יכול ללכת.